בעזרת השם נעשה ונצליח היום נלמד את המשנה באבות שרבי שמעון אומר אותה, רבי שמעון בר יוחאי, סתם רבי שמעון כבר אמרנו, זה רבי שמעון בר יוחאי, הוא בא ואומר דבר נפלא. הוא אומר המהלך בדרך ושונה, הוא מפסיק ממשנתו ואומר, מה נאה אילן זה ומה נאה ניר זה, מעלה עליו הכתוב כאילו מתחייב בנפשו. מה הפירוש של הדבר הזה? מה הפירוש של המשנה? מה הרעיונות המוסריים שבאים ללמד אותנו המשנה הזאת? זה בעזרת השם נלמד היום בשיעור. לפני כן נביא לפני כן נביא שיש גרסה לא רבי שמעון אלא רבי יעקב. למשל במגן אבות לרשבץ הביא את זה בשם רבי יעקב. רבי יעקב אומר. גם בעוד כמה מפרשים, רבי מתתיהו היצהרי על מסכת אבות. גם רבנו יונה מביא רבי יעקב אומר. אבל יש גרסה על רבי שמעון. הגרסה שלפנינו פה זה רבי שמעון, ויש בזה גם טעם לשבח. מה זאת אומרת טעם לשבח? רבי שמעון היה מאוד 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 מקפיד שאנשים יבואו ויעסקו בתורה. עכשיו, לא רק שיעסקו בתורה סתם. יש בן אדם אומר, אתה יודע מה, אני בא על השיעור, יש קוסטי, יש עוגיות, יש ביסקוויטים, יש בורקסים, יש הפתעות, למה לא? לא, רבי שמעון אומר, עמל התורה. לא לבוא בשביל להתפנק מפה ושם, מפה ושם. עמל, עמל התורה, לשבת ולא להבין ועוד פעם להתאמץ ועוד פעם להתאמץ. ובאמת, הגמרא במסכת שבת, בדף למד ג' עמוד ב', כותבת על רבי שמעון בר יוחאי ורבי אלעזר בנו, כשהם יצאו מהמערה, הם באו וראו אנשים שזורעים וחורשים וחיים. מה הם עשו? הקפידו עליהם, אמרו, מה אתם מבזבזים את החיים שלכם? מה אתם מבזבזים את החיים שלכם? אין כזה דבר. אתם חייבים להפסיק ללמוד, להפסיק לעבוד וללמוד. אבל הם אפילו לא אמרו להם. הם כל כך כעסו עליהם שהם עושים כזה דבר, נתנו את עיניהם בהם ומתו. נשרף הכל. לא הבינו. איך יכול להיות אתם עוזבים תורה? אתם יודעים מה זה תורה? 12 שנה במערה, שהם רק חרובים ומים, לא ראו אנשים בכלל. תורה 24 שעות, חיים תורה, נשמים תורה, אוכלים תורה, שותים תורה, ישנים עם תורה. יוצאים, פתאום הם רואים, אומרים, זה העולם של משוגעים. ובאמת, רבי שמעון בר יוחאי הוא לשיטתו במסכת ברכות, בדף למדי עמוד ב'. שם כתוב, חזל מביאים מחלוקת בין רבי ישמעאל לרבי שמעון בר יוחאי. המחלוקת היא בעצם, יש שתי פסוקים. פעם אחת כתוב בספר דברים, י' י' ונתתי מטר ארצכם, ביתו יורה ומלקוש, ואספת דגניך ותירושך ויצריך. אז כתוב שאתה צריך לאסוף את הדגן. מצד שני, פעם אחת כתוב בספר יהושע, פרק א', פסוק ח', לא ימוש ספר התורה הזה מפיך. אז תחליט. אז בא רבי ישמעאל ואומר, לא הכוונה לא ימוש התורה, ספר התורה הזה מפיך, שלא תפסיק אפילו שנייה אחת. אלא מה? בזמן שאתה לא עובד, תלמד. אל תלך לסנוקר, אל תלך לקזינו, ועוד תגיד שמותר, כמו שיש איזה רב אחד שרצה להגיד שמותר. עכשיו תלמד. אבל מה? מתי שאתה עובד, עובד.
בא רבי שמעון בר יוחאי, אומר, מה פתאום? הוא אומר, אפשר אדם חורש בשעת חרישה, וזורע בשעת זריעה, וקוצר בשעת קצירה, ודש בשעת דישה, וזורע בשעת הרוח. תורה מתה עליה. מה? אדם צריך ללכת לחרוש ולזרוע ולנקש ולהוציא ולהשקות. כל השנה הוא עובד, ואחר כך לאסוף את התבואה ולמכור אותה, היצרה לא ייתן לך מנוחה. ייתן לך כל הזמן רק תעבוד, רק תעבוד, העיקר אל תלמד. לכן מה הוא עושה? תומד תורה. אבל מה יהיה עם הפרנסה? הוא אומר, בזמן שישראל עושים רצונו של מקום, מלאכתם נעשית על ידי אחרים שנאמר, פסוק בישעיהו סמך א' ה', ועמדו זרים וראו צונכם ובני נחר עיקריכם וכרמכם. רק מה, בזמן שעם ישראל לא עושים רצונו של מקום, מלאכתם נעשית על ידי עצמם, שנאמר ואספת דגניך, ועוד בר מינן, אם הם לא עושים רצונו של מקום, גם הם באים ונהפכים לעובדים של האויבים, ועבדת את אויביך. זה פסוק בספר דברים, פרק אפחת פסוק ומחת. אז בעצם פה רבי שמעון בר יוחאי לשיטתו, הוא בא ואומר, אתה חייב להשקיע את כל כולך בתורה. זה אומר שהאדם, אם יש לו הערכה לתורה, הוא מבין מה זה, אז הוא לא אומר, אתה יודע מה, אני עכשיו הולך בדרך, אני אהנה לי מאיזה נוף. למה? כי אם אתה אומר, אני אהנה לי מהנוף, אז אתה מבין שרגע, רגע, רגע. כל מה שיש פה בעולם, כל מה שיש פה בעולם, הוא בשביל התורה. כל הגלקסיה, המדרש בתחילת בראשית, המדרש רבה בתחילת בראשית, הוא מביא, מה זה בראשית? בשביל התורה שנקראה ראשית. כל העולם הזה נברא בשביל התורה. ובספר משלי, שלמה המלך אומר בפרק ח' פסוק י"א, כי טובה חוכמה מפנינים וכל חפצים לא ישבו בה. כל חפצים, כל מה שיש בעולם הזה לא ישבו בה בכלל. באמת הגמרא במועד קטן בדף ט' עמוד ב' כותבת שאפילו חפצי שמיים לא ישבו בה. אין מצווה בכלל שתגיע לדרגה שלה. זה כמובן בזמן שאפשר לעשות המצווה הזאת על ידי אחרים. אז בן אדם יש לו הזדמנות עכשיו להרוויח מיליון דולר כל פסיעה. מה הוא עושה? אומר, אתה יודע מה? בוא נסתכל על הנוף. בוא נעשה איזה, אתה יודע, איזה נוף יפה, איזה ערים, איזה דברים מדהימים. אז קודם כל, אתה בחזקת שוטה. למה? בן אדם נותנים לו מיליון דולר, תאסוף מיליון דולר. כל שנייה יש לך מיליון דולר. מה הוא אומר? עזוב, בא לי הוגיה. יש לך ביסקוויט? אפשר עם שוקולד, הביסקוויט? אתה אומר לו, חביבי, עד שאתה מבקש ביסקוויט עם שוקולד, עד שאתה מבקש ביסקוויט עם שוקולד, תאסוף מיליון דולר. לא, לא, לא. אתה יודע מה? אם אפשר גם תוסיף סוכריות על הביסקוויט. עד שאמרת סוכריות, הפסדת עוד מיליון דולר. אז בן אדם במיוחד, כשהוא בא ועוסק בתורה והוא מפסיק את לימודו, כמה קפדה יש עליו? אם רבי שמעון בר יוחאי בא והקפיד כל כך על אותם אנשים שרק עובדים, עובדים, הם לא הפסיקו את הלימוד. אז בן אדם שבא ולוקח את הלימוד ושם אותו משני. משני. מה זה משני? או, אתה יודע מה, התורה היא חשובה מאוד. התורה היא חשובה מאוד. אבל מה? תן לי קצת ליהנות. תן לי קצת ליהנות. בעצם זה גורם שהוא לא יהיה אדם שמעריך תורה כמו שצריך. מה קורה כשבן אדם לא מעריך תורה כמו שצריך? התורה נהפכת עליו לקטרוג. למה? כי אתה כבר לומד תורה, אתה כבר בן תורה, אתה עמל בתורה. מה קרה לך פתאום? אתה מפסיק את הכל והולך.
למה אתה בא ומפסיק? אתה יש לך הסבר? למה? וזה הרבה יותר חמור מאשר אדם שהוא לא לומד בכלל. למה? אדם שלא לומד בכלל, כי הוא לא יודע, כי הוא לא בדיוק מכיר את הערך של התורה, בסדר. אבל אדם שאתה כבר כן לומד, אבל הלב שלו לא כולו שלם עם השם, אז יש לו כתרוג. יש באמת מעשה בתנ"ך. המעשה הוא בעצם בספר מלכים, בפרק י"ט, על חזקיה המלך. חזקיה המלך היה מלך צדיק. מלך צדיק גדול, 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 גדול. הוא היה בדורו של הנביא ישעיה, וכל הדור שלו היה קודש קודשים. אבל מה, היה בעיה. מגיע סנחריב, ורוצה להחריב את ירושלים. הוא מגיע עם מיליונים, עשרות מיליונים של חיילים. אתה יודע איזה פחד אלוקים זה? עשרות מיליונים מקיפים רק את ירושלים. זהו. רק את ירושלים. מה הרגישו אותם יושבי ירושלים באותו הזמן? איזה פחד אלוקים. אי אפשר להבין מה זה. זה לא שאתה יודע מה, אני אשלח עליהם אטום. זה לא, אין. יש מיליונים שבאו להרוג, להשמיד ולאבד את כל ירושלים. מה תעשו? מה אפשר לעשות? עכשיו, שמה, באותו הדור, חזקיה המלך היה צדיק. ולא רק שהיה צדיק, הוא גם עשה כפייה דתית חזקה מאוד. למה הוא עשה כפייה דתית? כיוון שהוא ידע שיש אויבים. הוא אמר, אם יש אויבים, ומישהו לא לומד תורה, אז האויבים באים ויהרגו את עם ישראל. אז כל מי שלא לומד תורה, יש לו דין של רודף. מה זה רודף? יש בן אדם שבא להרוג אותך. מה אתה צריך לעשות? מצווה עליך להרוג אותו. לכן הגמרא במסכת סנהדרין בדף צדיק ד' עמוד ב' כותבת שחזקיה המלך נעץ חרב בבית המדרש ואמר, כל מי שלא עוסק בתורה ידקר בחרב. ובאמת כולם היו בקיאים בהלכות טומאה וטהרה והכל קודש קודשים. אז אם כן, למה מגיע להם פחד אלוקים כזה? בסוף באמת כתוב שהנביא אומר במלאכים ב' פרק י' פסוק למדי, ויהי בלילה הוא בעצם הלך השם, והיה במחנה אשור 185 אלף ראשי גייסות. זה מובא גם בגמרא בסנהדרין, דף צדיק ד' עמוד ב', צדיקי עמוד א', כל המעשה וכו' וכו'. אבל עכשיו זה פלא, למה מגיע להם כזה דבר? אז יש דבר מופלא. ספר דברי הימים פרק ב', דברי הימים ב', פרק למד ב', פסוק א'. שם מובא משפט, אחרי הדברים והאמת האלה, בא סנחריב מלך אשור ויבוא ביהודה ויחן על הערים הבצורות ויאמר לבקעם אליו. בעצם הפסוק הזה בא לספר את מה שכבר למדנו בספר מלכים, בדברי הימים הוא חוזר והרבה פעמים הוא מגלה דברים. לא כמו אותם טיפשים שחושבים שיש סתירות בדברי הימים. שהנה דברי הימים אומר ככה ושם אומר ככה. הרבה פעמים דברי הימים הוא מוסיף ומגלה לנו דברים שאנחנו לא למדנו מהנביא הזה. מה זה אחר הדברים האלה? אחר הדברים והאמת האלה. בא סנחריב. אז באמת פה בא הכתוב להגיד לנו שבאמת אם נשים לב בפסוק, בפרק הקודם בדברי הימים כתוב כמה באו ועמלו ועסקו בתורה
ויעש כזאת יחזקיהו בכל יהודה, ויעש הטוב והישר באמת לפני השם אלוקיו, דברי הימים ב' למד א' כף, ובכל מעשה אשר החלו בעבודת בית האלוקים ובתורה ובמצווה לדרוש לאלוקיו וכל לבבו עשה והצליח. אז כתוב מפורש שחזקיהו בא ושכנע אותם והכריח אותם ללמוד תורה. אחרי הדברים האלה בסנחריב, זה לא פייר. אחרי שאתה אומר לי שהם באו והלכו בתורת השם בסנחריב, הייתי צריך להגיד אחרי הדברים והאמת האלה, אלוקים בא, הביא להם את בית המקדש. אחרי הדברים והאמת האלה, קיבלו $1,000,000 כל אחד. לא. אחרי הדברים והאמת האלה, בא סנחריב מלך אשור, ומה הוא רוצה? ויאמר לבקעם אליו, הוא רוצה להבקיע את החומה, לשבור, להשמיד, להרוג ולאבד. מה ההיגיון בזה? מה ההיגיון? הרי הם היו טובים. אתה אומר לי שהם צדיקים. אתה אומר לי, אם תשים לב, כל הפרק הקודם, כתוב כמה חזקיהו בא וטרח ודרש. אז אחרי הדברים האלה זה מה שיש לך להביא לנו? אז הרד"ק, רבי דוד קמחי, שמה על הפסוק הזה מביא, אחרי הדברים והאמת האלה, חזקיהו ויהודה שישבו, ששבו לעבוד אלוהי אמת, בא עליהם סנחריב. למה? כי אף על פי שחזקיהו היה ליבו שלם ביהודה, היו דברים רעים. ולא היה לבבם כולם שלם עם השם. מה זה אומר? כולם בסדר, רשבים ועוסקים בתורה, אבל עדיין, יש אדם עוסק בתורה, הוא יודע מה זה התורה, הוא יודע למה סנחריב לא יוכל לבוא ולשלוט עלינו, בגלל התורה. אבל הלב שלו עדיין לא שלם עם השם. אתה יודע מה, אולי, אתה יודע מה, אולי באמת צהל הוא זה שמנצח. צהל. יש להם F-16, יש להם M-16, יש להם A-16, B-16, C-16, D-16, יש כמה אותיות באנגלית עם 16. אולי זה מה שנותן כוח. רק זה. הלב לא שלם עם השם, ולא היה לבבם כולם שלם עם השם. עכשיו, אם כולם רשעים, לא מאמינים בקדוש ברוך הוא, אז גם יש מידת הדין. אבל זה לא מידת הדין שבאה ותופסת אותם, הרי אתם מאמינים בהשם. אתם יודעים שיש לו כוח. אתם יודעים מה זה תורה. אתם רואים שהמלך שלכם חזקיהו משתגע שכולם לא ישרתו בצהל, לא הלכו בצבא. כולם יבואו וילמדו תורה. כי הוא ידע שזה הדבר היחיד שיכול לעצור את סנחריב. מה הלב שלכם עוד לא שלם עם השם? מה אתם רוצים? מה יותר מזה? אומר הקדוש ברוך הוא, אין בעיה, לא? יבוא סנחריב, הוא יטפל בכם. הוא כבר יגרום לכם שהלב שלכם יהיה שלם עם השם. זה בעצם גם הרעיון שיש לנו במשנה. בן אדם בא, לומד תורה. אשריך. אומר, בא לקיים מצוות עשה של לימוד תורה. עכשיו, לא רק מצוות עשה של לימוד תורה סתם. איזה מצוות עשה הוא מקיים? מה שהתורה מצווה אותנו בשתי מקומות. גם בספר דברים, פרשת ויתחנן, פרק ו' פסוק ז', גם בספר דברים, פרשת עקב, פרק י' פסוק י' ת'. בספר דברים, פרשת ויתחנן, ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך. ופעם שנייה, ולימדתם אותם את בניכם לדבר בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך. הבן אדם בא, עושה ובלכתך בדרך. אבל מה? ראית איזה מטוס? ראית את הזיקוקים? ראית איזה יופי? מה נאה אילן זה ומה נאה ניר זה? חביבי, מה אתה עושה? אתה מסכן את עצמך. תלמד מהתנך, תראה, באותו הדור לא היה לבבם כולו שלם עם השם. הם לא החליטו שאנחנו רק עם התורה ב-100% ולא מפסיקים את התורה. מתחייב בנפשו. זה לא פשוט. להתחייב בנפש של האדם, בר מינן? מה יאמר אדם? לא ידעתי עד כדי כך כמה התורה חשובה. לא ידעתי. מה יגידו לו? יגידו לו שאתה למדת את התורה, חזק וברוך, ואם אתה אומר שלא ידעת
כמה התורה היא חשובה, רק על זה מגיע לך עונש. ובאמת יש דבר כזה, כתוב באבות, בפרק ד' משנה י' ג', רבי יהודה אומר, וזהיר בתלמוד ששגגה תלמוד עולה זדון. אדם לא יכול להגיד, אני לא ידעתי, בן אדם נוסע באדום, לא ידעתי שצריך לעצור באדום. תקבל על זה עונש גם על זה שלא ידעת. היית צריך ללמוד לפני שאתה עולה לכביש. אז בן אדם, שהוא בא ללמוד תורה, הוא קודם כל צריך לבוא ולדעת כמה התורה היא חשובה, כמה התורה היא קדושה, כמה כוח יש לה. מאיפה אנחנו יודעים שלא מספיק הדבר הזה שלא ידעתי? יש לנו דוגמה מחמישה חומשי תורה, פרשת תולדות, ספר בראשית, פרק ו', שם מובא המעשה שאבימלך בא ולקח את שרה. לקח את שרה עמנו. עכשיו למה? כי היא באמת אמרה, וגם הוא אמר, אחותי, ככה מובא בפרק ו', פסוק ז', וישאלו אנשי המקום לאשתו, והוא אמר אחותי. מה לעשות? שם זה לא היה עם אברהם, סליחה, זה היה עם יצחק. זה היה עם יצחק, יצחק ואבימלך. היה גם מקרה כזה עם שרה, אבל שם זה היה עם יצחק. ופעם אחת אבימלך גילה שהם כן, שהם איש ואישה, יצחק ורבקה. ויקרא אבימלך ליצחק ויאמר, אחי נה אשתך היא, ואיך אמרת אחותי? ויאמר אליו יצחק, כי אמרתי, פן אמות עליה. ויאמר אבימלך, מה זאת עשית לנו? כמעט שכב אחד העם את אשתך והבאת עלינו השער. מה זה אומר? הוא אמר לו, חלילה, בגלל שאמרת שהיא אחותך, אז אמרתי, כמעט שכב אחד העם, הוא דיבר על עצמו, בגוף שלישי כאילו. מישהו, אבל זה הכוונה הוא, היה בא ולוקח אותה. ואז מה היה קורה? יש היסטוריה עם אבימלך. איפה? בפרשת וירא. ספר בראשית, פרק אף, שם כתוב עם אברהם ושרה, זה שאמרנו בהתחלה, אבל זה סיפור קודם, שאברהם הגיע אל אבימלך, אבימלך לוקח את שרה, ומקבל על הראש מכל הכיוונים. מקבל דברים נוראים, שהגמרא במסכת בבא קמא, בדף צדיק ב', כותבת את כל העונשים שהוא קיבל. אבל שם כתוב דבר מופלא, שאבימלך אומר לקדוש ברוך הוא, למה מגיע לי כל הדברים הללו? הוא אמר אחי, היא אמרה, הוא אמר שהיא אחותו, היא אמרה שהוא אחי, נגמר. מה התשובה? היית צריך לברר, לא היית צריך ישר איך שאתה רואה אותה ישר להתחיל לשאול עליה, היית צריך כל דבר לבדוק, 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 עד הדבר האחרון. אז הדבר הזה בעצם גם אנחנו לומדים, שבן אדם אומר, אני לא יודע. חביבי, עם אי ידיעה, האדם יכול גם להרוג. בן אדם נוסע ברכב, תמרור עצור, הוא לא יודע מה זה, הוא חושב אולי צריך לתת לו כיף. אתה לא יודע, חביבי, תלמד. מה הבעיה? למה בן אדם לא לומד? כי בן אדם, הראש שלו כל הזמן, לבוא ולעשות ולשקוע, לא בדברים שמכבידים לו על החיים. עכשיו באמת, האדם, כשהוא נמצא בימי חייו, יש לו כמה וכמה תקופות. איזו תקופה הוא הכי יכול לעמול בתורה? חזק וברוך. כל זמן שהוא צעיר, כל זמן שהוא חזק, יש בכוחו, יכול לבוא ולעמוד בתורה.
אבל מה? בספר קהלת, פרק י' פסוק ת', אומר שלמה המלך, שמח בחור בילדותך, ויטיבך ליבך בימי בחרותך, והלך בדרכי ליבך ובמראה עיניך, תעשה מה שאתה רוצה, אבל ודע, כי על כל אלה יביאך האלוהים במשפט. זאת אומרת, יש לך את התקופה הזאת, שאתה חושב שאתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. הקדוש ברוך הוא נותן לך הרבה כוח. אתה אומר, או, נשתמש בזה לזה, נשתמש בזה לזה, נעשה בזה, נעשה בזה. באמת הגמרא אומרת בשבת, אפסמך ג' עמוד א', עמוד ב', שמח בחור בילדותיך, ויטיבך ליבך בימי בחרותיך, והלך בדרכי ליבך ובמראה עיניך, זה יכול, כל זה הדברים הללו, זה דברי היצר הרע. אבל מה? ריש לקיש דורש את זה גם לדברי תורה. שהאדם צריך לשמוח בדברי תורה. האדם צריך לקחת את כל החדוות נעורים שלו, לבוא ולשקוע בתורה. אבל מנגד, היצר הרע כל הזמן בא ולוקח את האדם להוריד אותו מדרגתו העליונה ושיתחיל לעשות שטויות, שלא ישקע בתורה, שילך, יטייל, יבזבז את הזמן שלו. ובאמת, הרבה פעמים אנחנו רואים דוגמאות מהנביאים. הנביאים היו אנשים קדושים. לפעמים בן אדם רואה דברים על שמשון, איך הוא הלך אחרי עיניו, איך הוא עשה כל מיני דברים. אז הוא לא היה כזה קדוש. לא, שמשון, כל הקדושה שלו, כל הכוח שלו היה מהקדושה שלו. אז כל הדברים שמוספרים אצל שמשון, זה הכל, זה כוח רוחני שאי אפשר להבין מה זה. ויש למשל פסוק בספר שופטים, פרק י' פסוק י'. שם כתוב, הירד הביאו אל האישה, ויעש שם שמשון משתה, כי כן יעשו הבחורים. אז שם בעצם הפסוק הזה בא ואומר על שמשון שמצא צריך להתחתן, ואבא שלו הלך להכין צורכי המשתה. למה? כי כן דרך הבחורים לעשות משתה, בשעה שהם באים להתחתן. עכשיו, יש כאלה מחמירים. עושים משתה גם מתי שהם לא באים להתחתן. כל מה שהם יכולים. שמח בחור בילדותיך. אבל פה משמשון אומר לך, ויעש שם משתה, כי כן יעשו הבחורים. מה הוא בא לומר? אז התשובה היא כזאת, הרבה אנשים חושבים שבן אדם שיושב ועוסק בתורה, אין לו עולם הזה. אין לו עולם הזה. אין לו שמחה, אין לו כלום, כל היום בדיכאון, הוא צדיק ורע לו. אבל זה לא נכון. אז בא הכתוב ואומר לך, שמשון היה נביא, שמשון היה קדוש, שמשון היה צדיק. משהו נכשל, נכשל. הגמרא אומרת, שמשון הלך אחר עיניו, לפיכך, נקרו לו את העיניים. אין מה לעשות. נכשל בזה. זה גמרא בסוטה, בדפשטת עמוד ב'. זה משנה. אבל חוץ מזה, הוא היה קודש קודשים. אז פה שמשון, הוא בא ואומר לך, והיה שם שמשון משתה. שמשון זה צדיק, האדם צדיק. הוא בא ועשת משתה, ואל תדע, כי כן יעשו הבחורים. לפעמים אדם אומר, או, אם אני נכנס לישיבה, נגמר לי החיים, אני רואה רק שחור, שום דבר, הנה, זה מה שאנחנו רואים מהמשנה כאילו. אפילו ללכת ולהפסיק ממשנתו, מתחייב בנפשו. אז קודם כל תדע לו. בוודאי יש זמנים שאתה הולך ועושה משתה והכל בסדר. אבל בשעה שאדם עוסק בתורה, בשעה שאדם נמצא בתוך התורה, הוא צריך לדעת מה זה ערכה של תורה, מה זה כוח של תורה שאין למעלה ממנו. אין למעלה ממנו. ותלמוד תורה כנגד כולם, זה אומר שהתורה בעצמה שווה מעל הכל. אין למעלה מהתורה. אין.
ולכן היצר הרע הרבה פעמים בא לאדם ואומר לו, אתה יודע מה? במקום ללמוד תורה, מה תעשה? תלך תראה נפלאות הבריאה. הרב גלינסקי סיפר פעם שהוא היה בשדה התעופה, ופתאום הוא פוגש יהודי זקן, שבגיל כזה בדרך כלל לא נוסעים. אז הוא שאל אותו, רבי יהודי, לאן אתה הולך? אז הוא אמר לו, אני כבר יהודי מבוגר, ואני הולך לשוויץ. אמר לו, למה אתה הולך לשוויץ? מה יש לך משפחה? אמר, לא, לא. אבל רבי שמשון רפאל הירש היה אומר, שכשאדם יבוא לשמיים, אז הקדוש ברוך הוא ישאל אותו, בראתי את שוויץ כל כך יפה. היית שם? אז הוא אמר שאני אוכל להגיד כן, בשביל זה אני הולך. אז הרב גלינסקי אמר לו, לא רציתי להחזב אותו, שהגמרה במסרת שבת בדף למד א' עמוד א' כותבת, אמר רבה, בשעה שמכניסים אדם לדין, אומרים לו כמה שאלות, נסעת ונתת באמונה, קבעת עתים לתורה, עסקת פריה ורבייה, ציפית לישוע, פלפלת ברוחמה, הבנת דבר מתוך דבר, היה לך עירת שמיים, לא כתוב שם היית בשוויץ. זאת אומרת, שוויץ אולי שואלים אותך אחר כך. אבל זה השאלה. הוא אומר, הוא עכשיו בשוויץ, בשאלה הראשונה. היית בשוויץ או לא היית? אז הרב גלינסקי אומר לו, אפילו, אם כן, אבל מה, זה מצווה כל כך, שצריך להוציא על זה כל כך הרבה כסף? אז אמר לו, זה לא על חשבוני, זה על חשבון הילדים. אמר, מה, הילדים שלך כל כך עשירים? אמר, לא, זה על חשבון זה שירד להם בירושה. זה כאילו הם משלמים את זה, יורד להם בירושה. אבל בעצם לפעמים בן אדם מחפש מצוות נדירות. פדיון פתח חמור, ראשית הגז, ימינה, שמאלה, כל מיני. בן אדם נוסע לפעמים 3 שעות, בשביל לקיים מצווה אחת. כמה מצוות האדם יבוא ויכול לעשות בדבר הזה? כמה מצוות בזמן הזה? אבל מה? היצר הרע מבלבל את האדם. הוא אומר לאדם, עזוב, עזוב, עזוב. אתה לומד תורה עכשיו? בוא תשמע משהו. בחוץ יש נפלאות הבריאה, $1,000,000. משהו שאתה אחר כך, כשאתה תגיד את מזמור התהילים, הללו את השם מן הארץ, אתה תדע מה זה. אתה תתפעל. אתה חייב, אתה חייב ללכת לראות את זה. אבל אני באמצע ללמוד, לא נורא, זה לשם שמיים. וכתוב, זה תהילים, פרק קמ"ח, פסוקים, זין ועלה, הללו את השם מן הארץ, תנידים וכל תאומות, אש וברד, שלג וכיתור, בוא תראה את השלג, תראה את הברד, תראה איזה אש, הרים, וכל גבעות, עץ פרי וכל ארזים, החיה וכל בהמה, רמס וציפור כנף, מלכי ארץ וכל לאומים, בוא תבוא תראה. תבוא תראה, יש נשיא ארצות הברית הגיע, תבוא תראה אותו. למה? בשביל שאולי תוכל לברך עליו שחלק מכבודו. יש ברכה מיוחדת, אתה רואה מלכי ישראל. זה מחלוקת. בעיקרון לא מברכים, רק אדם שיש בכוחו להמית ולהחיות. או להכריז על מלחמה, יש בזה מחלוקת הפוסקים. יש כאלה מברכים בלי שם ומלכות. הגמרא אומרת שבאמת, לעולם משתדל על האדם לרוץ לראות מלכי גויים, כי אם הוא יזכה לעתיד לבוא, אז הוא יזכה להבחין בין מלכים יהודים, בין מלך המשיח, לבין מלכים גויים. באמת, הגמרא במסכת ברכות, בדף מ"ח עמוד א', כותבת על זה מה שצריך לעשות. אבל מנגד, בזמן הזה אתה יכול לשבת וללמוד. מה עדיף? הרב אלישיב, זכר צדיק לברכה, הוא סיפר פעם שהיה חזן גדול מאוד. קראו לו יוסלה רוזנבלט. והוא הגיע לירושלים. הרב אלישיב מאוד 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 אהב חזנות. מאוד. וכשהוא הגיע לירושלים, כולם הלכו לשמוע. כולם הלכו לשמוע. אז הרב אלישיב אמר, גם נלך נשמע. נשמע קצת התרוממות הנפש,
נשמע קצת דברי תורה, בטח יש שם דברי תורה, יהיה שירים, יהיה בקשות, יהיה תחינות. סיפר הרב אלישיב ואומר, סגרתי את הגמרא, יצאתי, פתאום אני אמרתי, מה אני עושה? אני עוזב את הגמרא בשביל לשמוע שירה? אומר, מיד חזרתי לאחוריי, ובאותו רגע קניתי קניין לאהבת התורה. סיפור דמה, סיפר רבי שלמה זמן אוירבך, זכר צדיק לברכה, שהוא היה בירושלים אז, לפני 70 שנה, והגיעה המכונית הממונעת הראשונה לירושלים. כולם עמדו בשורות, לראות, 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 לראות. המכונית הממונעת. אז הרב ישיב אמר, אולי גם אני אציץ, נפלאות, כמה להודות להשם. אבל מה אמרתי, מה, אני אעזוב את התורה? אז כמובן, העץ הרע אומר, לא, אתה לא עוזב, אתה תשנן בדרך, אני זה, אני זה, אני זה. אמר הרב שלמה זלמן אוירבך, היה לי ניסיון, אבל החלטתי שאני לא עוזב את עולמה של תורה. שתיהם, הרב אלישיב והרב שלמה זלמן אוירבך, היו גדולי הדור, היו פוסקי הדור. ההקרבה הזאת, לא להיות להוט אחרי ענייני העולם הזה על חשבון חיי תורה. למה? כי היצר הרע רוצה להוציא את האדם מחיי תורה בכל מחיר. אז בהתחלה הוא מביא לו מצוות נדירות. תעשה חסדים, תעשה דברים, תעשה זה, תעשה זה, אין בעיה. אבל מה זה גורם לאדם? שלא ישקיע בתורה. ואז הקדוש ברוך הוא רוצה שהוא ישוב וילמד, אבל השטן מפריע לו. ולכן כל אדם שיש לו ניסיון, הוא יראה כמה השטן רוצה להוציא אותו מעולמה של תורה. ואחרי שהוא מנסה, השטן לא עוצר, השטן מנסה פעם שנייה, פעם שלישית, פעם רביעית. אז הדבר הזה בעצם מלמד שכמו שהיצר הרע לא מתייאש, ככה גם אנחנו לא מתייאשים. אפילו אם היצר הרע יבוא ויראה שאף אחד לא שומע לו, כולם עוסקים בתורה, כולם עמלים בתורה, הוא לא יפסיק. ויש על זה רמז יפה בפרשת וירא, בספר שמות, פרק ת' פסוק ז', וישלח פרעה, והנה לא מת ממקנה ישראל עד אחד, ויכבד לב פרעה ולא שילח את העם. רבותינו המקובלים, וזה מובא גם בהרבה מפרשים, פרעה בעצם היה השורש של השטן, של הסתרא אחרא. אז על דרך הדרש הפסוק הזה נלמד, פרעה זה היצר הרע. הוא בודק והנה לא מת ממקנה ישראל עד אחד. מי זה מקנה ישראל? יש פסוק בספר יחזקאל, פרק למד א', פסוק למד א', ואתן צוני צון מראיתי אדם אתם. הקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, אתם הצון שלי. ובאמת הגמרא ביבמות דף סמך א' עמוד א', אומרת, אתם קוראים אדם ואין עובדי כוכבים קוראים אדם. זה פסוק על עם ישראל בלבד. שאנחנו כמו הצון של הקדוש ברוך הוא. ולכן, יש כמה פסוקים בתהילים שמראים כביכול אנחנו צון. יש פסוק כזה בתהילים כף ג' פסוק א', מזמור לדוד, השם רואי לא יחסר. הקדוש ברוך הוא הרואה שלי. מה, אתה כבש? כמו רואה. ואתם צוני צון מריתי. אז פה כתוב, וישלח פרעה, שולח היצר הרע, שזה פרעה, רע, פה רע, הוא לא אומר דברי תורה, פה שלו כל הזמן רע, והנה לא מת ממקנה ישראל עד אחד.
מה זה והנה לא מת? מקנה ישראל זה עם ישראל. לא מת ממקנה ישראל עד אחד. אף אחד מעם ישראל, על דרך הדרש, כמו שאנחנו מסבירים, לא מת. מה זה לא מת? לא נהיה רשע. למה? כי יש כמה מקומות בחזל שהרשעים אפילו בחייהם קוראים מתים. יש מדרש תנאים בדברים, פרק י"ז פסוק ו', יש מדרש רבה. בפרשת לך לך פרשה למתי, יש בקהלת רבה פרשת עץ, יש במדרש תנחומה, פרשת וזאת הברכה סימן ז', יש בפסיקתא. והמתים אלו הרשעים שאפילו בחייהם נקראים מתים. אז הרשעים הללו, הם, אפילו שהם חיים פה בעולם הזה, הם נקראים מתים. אז אומר הכתוב, פרעה שולח, והנה לא מת ממקנה ישראל עד אחד. אתן צוני צון מריתי, אדם אתם, עם ישראל שזה הצון, זה המקנה שלו, אף אחד לא מת, כולם עמלים בתורה. מה אתה חושב, שהשטן עוזב אותנו? ויחבד לב פרעה ולא שילח את העם. הוא לא עוזב אותנו לעולם. לא שולח אותנו. לא אומר לנו, יאללה, תצאו, תזכו לשלום. אז זה מה שבעצם המשנה מתחילה ואומרת, אפילו שאתה מהלך בדרך, ואתה לומד, השטן יכול לבוא להפסיק אותך. השטן יכול לבוא להפריע לך. השטן יכול לבוא להציק לך. למה? כי זה תפקידו. מה אמרנו? שבמיוחד, בזמן שהאדם מהלך בדרך, והוא יחידי, זה דבר של סכנה. כמו שלמדנו לאל. פרק ג' משנה ד' או משנביו, תלוי בגרסאות. ובאמת, רבי יהושע בן לוי, במסכת עירובין, בדף נ"ד עמוד א', כותב, המהלך בדרך ואין עמו לוויה, יעסוק בתורה. התורה היא תלווה אותך. אבל מה, אחרי שאתה פחדת מהמזיקים, ולכן האדם עוסק בתורה שיהיה לו שמירה, מגיע אליך מזיק חדש, היצר הרע, ועכשיו לשכנע אותך שתפסיק. ובאמת, בירושלמי כתוב את זה מפורש, במסכת שבת פרק ב', הלכה ו', בשלושה מקומות השטן מצוי לקטרג, המהלך בדרך בעצמו, הכוונה לבדו. לכן אם אדם עוסק בתורה בזמן הזה, הוא נשמר. אבל אם בן אדם לא עוסק בתורה בזמן הזה, הוא לא נשמר. וגם אחרי שבן אדם עוסק בתורה, השטן מפריע לו, תפסיק, תראה איזה יופי, תראה איזה נוף, תראה איזה דבר נפלא, תראה איזה דבר, אתה חייב לראות את הזיקוקים, תצא תראה את השלג. ולמה? ואז הוא רוצה לבוא להעניש אותו, הוא הפסיק את הלימוד. הפסיק את הלימוד, אבל אתה הפסקת אותו, אתה אמרת לו, אתה הסתת אותו, לא משנה. באמת במדרש זוטה, בקהלת, בובר, פרשה ג' סימן ב', מובא, אמר רבי יוחנן, כל הדרכים בחזקת סכנה. הכל בחזקת סכנה. כל הדרכים, אל תגיד, אתה יודע מה? זה לא נראה לי, זה כן, זה לא. בחזקת סכנה. אז התורה היא זו ששומרת. אז אתה בא ובאמצע הלימוד מפסיק? זה בדיוק מעשה של השטן להפיל אותך. לכן כמה חשוב שכשבן אדם בא ועוסק בתורה, ידע כמה התורה נותנת חיים לעושיה, וכמו שאנחנו אמרנו, זה לא נכון להגיד שהתורה היא רק חיי העולם הבא. התורה היא שומרת את האדם בעולם הזה. תלמד תורה, תשמר. תפסיק מהתורה, בר מינן האדם ימות. למה? הדרכים הם בחזקת סכנה. מה ישמור אותך? מה ישמור? קלצ'ניקוב. הקלצ'ניקוב גם ישמור אותך אם יעיפו על האדם חס ושלום טיל RPG, הוא יעוף הוא והקלצ'ניקוב.
יש גבול לשמירה. אתה רוצה לחיות, אתה רוצה שמירה. עץ חיים מי למחזיקים בה ותומכי המאושר. משלי פרק ג' פסוק י"ח. אז האדם, עכשיו אדם יוצא לדרך. תשמר על ידי מה? תלמד תורה. אדם לומד תורה? ישמר. אין לו בעיה. אל תפסיק, כי ברגע שאתה מפסיק, עוד פעם אתה חוזר לסכנה. אז נמצא שהמשנה הזאת, היא לא רק כמו שאנחנו אמרנו בהתחלה, זה רק מפחיד, או אם אני לומד תורה, אני לא יכול לעזוב, אני... זה מציאות. כל זמן שאתה לומד תורה, אתה נשמר, הפסקת, הפסקת את השמירה. מעלה עליו הכתוב, כאילו מתחייב בנפשו. למה? כי כל הדרכים בחזקת סכנה. למה? כי אתה צריך שמירה בדרך. אז התורה, הבן אדם יכול להסתכל עליה בצורה קיצונית. כל הזמן חייב תורה, חייב תורה, חייב תורה. אז זה השאלה. כל הזמן אתה חייב לחיות, אתה חייב לחיות, אתה חייב לחיות. אם האדם נמצא בזמן במקום של סכנה, הדבר הגדול ביותר שהוא יכול לשמור על עצמו, זה התורה. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו, שנוכל לעסוק בתורה בנחת ובשלווה לאורך ימים ושנים, תמיד. ושיננתם לבניך, ובלכתך בדרך, ושוכבך ובקומך. ובאמת שבן אדם בא אומרים לו תלמד תורה, אפילו לא אומרים לו תלמד תורה כמו שאתה משקיע בעולם הזה. כמה תלמד תורה? בן אדם עובד 8-10 שעות, אומרים לו תלמד גם 10 שעות? אתה יכול ללמוד שעתיים בלי הפסקה? בשאר היום תעשה מה שאתה רוצה. קשה. מה קשה? כל מה שהגענו לחיי העולם הזה, זה בשביל התורה. כל מה שקיים פה בעולם, זה בשביל התורה. אז מה בן אדם? משקיע בתפל, 20 שעות ביממה, ושעתיים שהוא בא ללמוד, פתאום הוא עייף. שעתיים שהוא בא ללמוד, פתאום הוא רוצה קוסטי. שעתיים שהוא רוצה ללמוד, כואב לו הראש, כואב לי הגב, כואב לי האוזן, כואב לי השטן. הוא עושה לך את זה. ובאמת, כבר אמרנו את זה. הפסיקתא, זוטרתא בבראשית, פרשת בראשית, פרק א', סימן א'. בראשית, בזכות התורה שנקראת ראשית, נבראו שמיים וארץ. התורה עצמה היא נקראת ראשית, ורק בשביל זה נבראו שמיים וארץ, זאת אומרת, נברא כל העולם. ומיניין שהתורה נקראת ראשית, פסוק במשלי ח' כ"ב, השם קנני ראשית דרכו, קדם מפעליו ואז, שהתורה הייתה קודמת לכל העולם. ובאמת, הגמרא במסכת צבחים בדף קט"ז עמוד א' כותבת שהתורה הייתה גנוזה אצל הקדוש ברוך הוא תף תף קוף עין ד' דורות. 974 דורות. עד שלא נברא העולם. ובאמת, זה גם מובא בילקוט שימוני בפרשת נוח. ברמס המחבט, שם מובא עוד יותר. תתקעה דורות עד שלא נברא העולם, ישב הקדוש ברוך הוא ודרש וחקר ובחן וצירף את כל התורה כולה, ומיום שנברא העולם עד אותה שעה. וכל דבר ודבר שהוא מדברי תורה, דורשו וחוקרו ובוחנו וצורפו ב-248 פעמים כנגד 248 איברים שבאדם, ואחר כך הוציאו מתוך פיו וקבעו בתורתו. הקדוש ברוך הוא כמה כביכול להתאמץ, אי אפשר להגיד זה לקדוש ברוך הוא, על התורה. וכל דבר ודבר שקבע בתורה, אם זז ממקומו כמעה, קלקל את העולם כולו. כמה הדבר הזה חשוב, שבן אדם יבין מה זה התורה שאתה לומד. יבין שאתה לומד תורה, אתה מגן על עם ישראל. אתה לומד תורה, אתה מחיה את עצמך, אתה מחיה את המשפחה, אתה מחיה את כולם. בזכות התורה. לסיום נספר, רבי דוד הלוי, התז, לא היה מקובל, לא היה בבא, היה יושב ועמל בתורה. פעם אחת הגיע אליו אישה, ואמרה לו, כבוד הרב, הבת שלי חולה מאוד, הרב יכול לברך אותה? אמר לה, אני לא רגיל בברכות, אני לא רגיל בברכות. אני לא בשביל זה, אני לומד תורה. אולי תתחיל לאדמור, אולי מישהו שעושה קבלות קהל, כן, אבל האישה הזאת התעקשה, אמר לה, את צודקת, כי כתוב בגמרא ובבא בתרא, בדף קט"ז עמוד א',
כל אדם שיש לו חולה בתוך ביתו, אומר רבי פנחס בר חמה, ילך אצל חכם. אז הוא אמר לו, תקשיבי, אני לא עושה מי שברך לו כלום, רק עכשיו חידשתי איזה פשט, כתבתי אותו בהלכה, הדבר הזה יהיה לרפואת הבת שלך. כשהלכה הביתה, הבת כבר הייתה בריאה. מה זה כוח התורה? אז בן אדם יכול להחיות מתים בכוח התורה. בן אדם יכול לשנות את הטבע בכוח התורה. בן אדם יכול לקבל שמירה מוחלטת בכוח התורה. בן אדם יכול להפוך את העולם בכוח התורה. ופתאום באמצע התורה אומר הוא, איזה עץ יפה. זה בן אדם שוטה. כבר חזל לימדו אותנו, אין מרחמים על השוטים. אז שיהיה רצון שננצל, שחלילה לא נהיה מהשוטים האלה, שלא נהיה מהאנשים האלה, שהשטן מבלבל אותם, וזה ניסיון כל הזמן. ונזכה בעזרת השם להגדיל תורה ולהדירה, ולעשות רצונו כרצונו, אמן כן יהי רצון.